אז חבר'ה, ברוכים הבאים לתדריך על הפלגה בים הספורדי, ו... ואני יוסי, אני חושב שכולנו מכירים, ואני אתחיל בלספר שבאופן אישי יצא לי לגלות את הספורדים אה, ב- בתקופה מאוד מיוחדת, בקורונה, והגעתי לספורדים במין זריקת מזל של הרגע האחרון, אה, מין החלטה של יום חמישי שביום שבת כדאי לטוס, היה לנו איזשהו רווח בין הסגרים, ולעלות על מטוס ולהגיע לחודש אתונה. ואני וענת, אז אשתי, היום גרושתי וחברה להפלגות, אה, עלינו על מטוס ונחתנו ביוון בלי תכנון ובלי הבנה מה אנחנו הולכים לעשות, והדבר היחידי שאנחנו יודעים לעשות מצוין זה להפליג. אז שכרנו סירה שיצאה מוולוס ולא התכוננו, ופשוט התחלנו להפליג כמו שמפליגים עם ווינדי ופיילוט בוק, התקדמנו במרחב ולאט לאט גילינו אזור, וזה היה אזור מאוד מיוחד. אז אני יוצא ולוקח אתכם להפלגה מאוד מיוחדת אה, בוולוס. אחרי שהפלגתי בהפלגה עם ענת, כל כך התלהבנו עם הילדים, הילדים כל כך התחברו, שביומיים לפני הסוף, כשעזבנו את האי אלוניסוס, אחד הבנים שלי בכה, לא רוצה לעזוב את אלוניסוס, אמרנו לו נבוא עוד פעם, ושנתיים אחרי זה חזרנו עוד פעם ועשינו הפלגה מדהימה. ומהחיבור המשפחתי הזה שלי ושל ילדים לאזור, אני ממליץ מאוד מאוד בחום ומאוד אוהב את אזור השייט. אז אני פוצח בתדריך על האזור, ובואו בואו נלמד. יאללה. אז אנחנו מתחילים רגע בלהבין איפה אנחנו שתים. אנחנו שתים באיים הספורדיים, והמסע המיוחד שלנו לוקח אותנו מהימה של וולוס, פה בשקף הוא כותב גולף אוף וולוס, ומפה המסע הולך ויוצא ומפליג בין צרור איים שנפרסים מהימה של וולוס ישירות מזרחה, בהמשך עם רכיב שעולה לכיוון צפון מזרח, ונפרס לנו האי סקיאטוס, ואחרי זה סקופולוס, ואחרי זה אלוניסוס, ואז קירה פנגאיה, ויש לנו את גיוארה, ועוד איים קטנים שמתקבצים מסביב, והאזור הזה מייצר גן עדן מאוד מאוד מיוחד לשייט. אני רוצה להסביר לכם למה הוא מיוחד. האם הספורדים מיוחדים כי הם איים מאוד ירוקים. אם נפליג דרומה 50 מייל נגיע לציקלדים, והציקלדים הם איים צחיחים, ופתאום אנחנו מפליגים בסדרת איים מעל הציקלדים, והכל ירוק עם עצי אורן שמשתפלים למים, כמו שאנחנו מפליגים בטורקיה, עם צנאי רוח מתונה ומתוקה. והתמונה הזאת שאתם רואים כאן, את ענת עם הילדים, לא משקרת. היה לנו אינסוף ימים במפרצים ממש כאלה, של זולות ורוח מלטפת עדינה עדינה, ותנאי קפיצה למים אידיאליים. והדבר הנוסף שמיוחד בספורדים, הספורדים לא מתוירים. כדי להגיע אליהם אני חייב לעלות על מעבורות ולהתחיל להתקדם, ולהתקדם לאחד ואחרי זה להתקדם לשני. והאיים האלה יש בהם אנשים, אנחנו לא האדם הלבן הראשון שמגיע אליהם, אבל הם לא מתוירים ואנחנו נרגיש רווחה. אגב, זה ממש שונה ממרחב לפקדה או מרחב אתונה, שאין מה לעשות, אלה הפצצות של עולם הצ'רטר,
וגם מספר הסירות שיש במערכות החיפוש לסירות השכרה באזור הזה, זה 200-250 סירות בסקציה של היאכטות הנורמטיביות, הרגילות, וזה אומר שאם נפזר אותם על 10 איים, לא צפוף מדי. אז זה פשוט מבחינתי גן עדן לשייט משפחתי, וצריך להבין את המרחב, מה הסיפור שלו. אחד הסיפורים הראשונים של המרחב, שדי קל להגיע אליו. אפשר להגיע בטיסה או לאתונה, ויש יש איזה 6 טיסות ביום, או לטיסה לסלוניקי, ויש 2 ביום בימים נורמטיביים. ומסלוניקי לוולוס, משדה התעופה, זה 2:50, ומאתונה לשדה התעופה, משדה התעופה באתונה לוולוס, זה 3:50, 3:30, אז יותר קל להגיע לסלוניקי ואז לוולוס, אבל בגדול 3-4 שעות של נסיעה, ואנחנו הגענו לנקודת המוצא, שזה העיר וולוס, ועל העיר וולוס אני אדבר בהמשך, אבל זו עיר חמודה, חביבה, לא סואנת מדי, אבל גם לא שקטה ולא ריקה מדי, כדי לעשות בה את היום הראשון או היום האחרון, ואפשר יהיה לפצוח בהרפתקה. הראשון והקובע לגבי כל המרחב הזה, אם הוא טוב או לא טוב, זה המטאורולוגיה. רגע לפני המטאורולוגיה, אני רוצה רגע לשכנע אתכם סופית, שבא לכם להפליג באזור הזה, אז תביטו רגע בתמונות, זה לקט מההפלגה האחרונה שהפלגתי, ובהפלגה הזאת בחלק מהימים אירחנו עוד משפחה שהייתה בנופש באחד הכפרים ליד, והם היו פשוט מגיחים אלינו לפעמים מעבורת, ועשינו איתם איזה 2-3 של ביחד, ובתמונה הימנית אני רואה את הבן הגדול שלי יחד עם חברה שלו על הגנגווי, אבל זה בשבילו מקפצה הכי טובה בעולם, ואחרי זה את אבא בשיעור סאפ, ואחרי זה ענת על הסאפ עם הילדים בארוחה, ומהמם. אוקיי, המפרט, התמונה השמאלית שענת יושבת עם הילדים בארוחה, זה מפרט שאם תסתכלו עליו, יש לו חוויה כזאת כמו של המפרצים בקרואטיה ובטורקיה, מפרץ מהמם שנמצא בסקופולוס, אני אגיע אליו אחר כך. ואם מישהו לא ישתכנע, אז עוד תמונות ממפרצים שונים וממים אחרים, בתמונה הימנית, הילד שלי מפעיל מנוע, ואבא חסר אחריות, לא סגר את המדומם על היד של עצמו. אז תמונות של משפחה וילדים, וזה גן עדן. אני רוצה לדבר על המטאורולוגיה של יוון. אנחנו מכירים את השקף הזה, שיש אפיק ים סוף שמתחבר לרמה שיושבת מעל יוון, והחיבור מייצר מלטמי, זה הרוח החזקה שנושבת באגאי. אבל חיבור כזה של אפיק ים סוף יחד עם רמה שמייצר רוחות מאוד חזקות על הים האגאי, זה אירוע קיצוני שמופיע פעם בשבועיים, פעם ב10 ימים, ומגביר את כל הנשיבות. הנורמלי של האזור זה שיש אפיק פרסי שמתכנס ומשלח רוח ישר לתוך הים האגאי, ובהתכנסות שלו הוא מייצר את עיקר הנשיבה. שימו לב, מעל מה שאנחנו רואים פה המורגוס, אבל מעל כל הציקלדים המרכזיים. אגב, התמונה שאתם רואים פה זה משאבי רוח של השבוע. בסדר? בכוונה שמתי משאבי רוח שזה ידגיש לנו את הנשיבות. אבל אחד הדברים שהכי מעניינים להרצאה, אוקיי, מה קורה עם הספורדים? אז הספורדים נמצאים בצד שמאל בהתפרסות מהימה, ושימו לב, בספורדים הרוח חלשה יותר. בעצם בשוליים העוצמות יורדות, והספורדים פשוט יושבים בשולי הנשיבה.
ואם אני רואה במרכז ההיגי עכשיו בתמונה רוחות של 10-15 קשר, אז בספורדים יהיה לי רוחות באזור של סקיאטו, של 5-10 הקשרים. ובעצם זה המנוע שאני בזכותו מרשה לעצמי ללכת ולהגיד לעמודים, חבר'ה, זה מקום שלאורך כל עונת השיט מתאים לחוויה של חברים, מתאים לחוויה של משפחות. הוא משחק עם עוצמות של 5 קשרים עד 20 קשרים, אפשר ליהנות ממנו. גם שפרוע, שימו לב, תמיד הרוחות עם רכיב צפוני, האם מייצרים הגנה ואפשר לרוץ בצל הרוח לאורך האיים, ולהצליח לתפוס מחסות מספיק טובים, במעברים לפעמים לקבל יותר רוח, אבל זה שייט נעים ומאפשר, ואחרון ודי, הימה של וולוס היא ימה מאוד מאוד מוגנת, והפתיח והסיום של המסע הם תמיד פתיחים קלים. ושקבוצה, שמשפחה מתחילה את השייט בעדין, ואחרי זה נפתחת לים, שהוא טיפה ליותר, יש איזשהו תהליך של התרגלות והתאמות, וזה עובד מצוין. אז אני מאוד מאוד מאמין באזור הזה מבחינה מטאורולוגית, ואני מקווה ששכנעתי אתכם. עכשיו אני הולך לדבר על המרחב. אוקיי? המרחב זה מרחב שייט ששט בין הים של יוון ליוון, והוא מקבל אפקטים של קיץ ומכות חום, שהם מושפעים משינויים מטאורולוגיים, משינויי מזג אוויר, ומאוד חשוב כל יום לבדוק תחזית ולראות שאין שבר ענן, שאין גוש עננים שמגיע לאזור, כי האזור יכול לקבל מערכות מזג אוויר שהן יכולות להפוך להיות אלימות. זה במיוחד קורה בסוף העונה, באזור אמצע אוגוסט עד סוף ספטמבר, שהאדמה חמה והים חם, ועם הים חם אז יש הרבה לחות מעליו, והלחות הזאת עולה, והיא מגיעה אל היבשה, ומעל היבשה האוויר הזה מוסר עוד יותר מהר למעלה, והוא עולה לפסגות הערים, ואז הוא מתקרר, והוא הופך לעננים, והעננים האלה יכולים להפוך למסות של אנרגיה, והם יגיעו אלינו ויפרקו את עצמם עלינו. אז אם אני מפליג, ואני רואה באזור שיש לי התראות לגשם, אני צריך להיות alerted, אני צריך להיות במצב שאני מוכן, שמגיע מזג אוויר, ואני יושב במקום בטוח, מוגן וקשור טוב, כדי שאני אעבור את העניין הזה בשלום, וזה הזהרה שבעצם נתתי אותה גם בהרצאה הקודמת על הפלגה בלפקדה, והיא נכונה גם להפלגה באתונה, ובעצם בכל מסע בשלהי הקיץ בים תיכון, אני צריך להיות מוכן ממזג אוויר מתפתח, ממתוק ונעים לנקודתי ואלים, והנקודתי ואלים הזה שמגיע ענן שחור עם הרבה גשם יכול להיות אירוע של חצי שעה ושל שעתיים, ואחרי זה מדהים ומהמם. אבל בחצי שעה הזאת, כדאי שאני אהיה עם מפרשים מצומצמים, או שאני אהיה עם חלוץ קטן ומנוע, או שאני אהיה במפרץ טוב בהגנה מהרוח, ושכל הדברים האלה קורים, אז אני בסדר. כי אם אני מערך מלא וכל האורחים עם אוכל על השולחן ויין, אני פוגש ענן אלים כזה בצורה לא טובה. ואם אני עם מלא מתנפחים במים, וכולם עם 3 מנות של אוזו, ואני עומד חפיף על עוגן במפרץ לא נכון, ובא עליי ענן כזה, אז אני פוגש אותו בהיערכות לא טובה. אני מזמין אתכם להסתכל, להיות ערוך ולהיות דרוך. עכשיו נסתכל על מכלול האזור. בעצם הכנתי לנו 3 שקפים שמראים לנו מסלולים שונים. מסלול אחד שאני קורא לו מסלול רגוע, שבעצם יוצא מהימה של וולוס, עובר דרך סקיאטוס, ממשיך לסקופולוס, ומתפתח לאי אלוניסוס. ובעצם במסע כזה שהוא 120-130 מייל, אני יכול לייצר מסע שהוא רגוע, הוא כולל תנועות של 6-7 ימי שייט של כ-18-20 מייל ליום, וגם אפשר ליהנות משייט, וזה גם לא יותר מדי זמן. בסך הכל אנחנו היום מפליגים בדרך כלל על יאכטות של כ-40-45 פיט, הכלי שייט הללו יודעים לייצר על מפרש ומנוע מהירויות של 5-7 קשרים, ו3-4 שעות ליום, 3 שעות של יום ו6 קשרים אני
גומע כמעט 20 מייל, ואלה פסיעות שאפשר ליהנות ולפרק את היום אפילו לשני חלקים, שאני שט למפרט, שעתיים, ואחרי זה רץ עוד איזה שעה, שעה וחצי ליעד הלאה, וזה בעצם המסלול הקצר. ואם אני רוצה ללכת על מסלול ארוך, אז במסלול ארוך אני אצא מוולוס, יחצה את הימה, ירוץ לסקיאטוס, סקופולוס, יעלה את אלוניסוס, ימשיך לקירה פנגאיה, ואני אדבר תכף על קירה פנגאיה, כי קירה פנגאיה זה חלק משמורת טבע ענקית שיושבת על כל הקצה המזרחי של אזור השייט שלנו, אז זה אומר שבשבוע יותר אינטנסיבי של שייט של 150 מייל, נוכל לעשות הפלגה שנוגעת בכל האיים, לנשק את השמורת טבע ולחזור חזרה, וזה יהיה שבוע מאוד עשיר וממצה, ואני גם יחדד ויאמר שאם אני מקבל סירה בחמש, שלוש, ארבע, אחר הצהריים ואני מתארגן מהר, אז יש מצב שאפשר לשחרר חבלים בשש וחצי ולהצליח להגיע לאיזושהי נקודה ראשונה במרחק של 12 מייל, 10 מייל, 16 מייל, עוד בערב הראשון ביום שבת, ובעצם כבר לעזוב בשבת בערב ולהצליח לשוט את שאר השבוע מיום ראשון בתנועות יפות ולעשות תנועה משמעותית. וסתם בשביל להכיל רגע מה שאני אומר, אם ביום שבת אני מגיע לפינה פה של פיליון, ואחרי זה אנחנו נרוץ ביום הבא או לסקיאטוס או לסקופולוס, אז נוכל אחרי זה להחליט, וזה ביום ראשון יהיה, כן? שבת מגיע לקצה הימה של וולוס, וביום ראשון בערב אולי אני יכול להיות במערב סקופולוס, וביום שני בקירה פנגאיה, ואז בנחת לחזור את אלוניסוס ולחזור לבירה של סקופולוס, ותכף אני אסביר. ועוד רעיון שיכול אולי לתת לכם ריגוש מחשבתי, אפשר לעשות טעים הספורדיים גם בשבועיים, שזה מהמם, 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 וזה נותן את כל המסע של השבוע, פלוס נגיעות ותוספות. אפשר גם להצליח להפליג לסקירוס, האיש שנמצא מדרום מזרח לכל הסט, וזה ייתן לנו מבט מאוד יפה, להגיע אפילו לצפון אביה, ו... וזה מסע מאוד מעניין. בסדר? אז אלה המבטים השונים על האזור. אני רוצה לתת עוד מבט אחד. המבט הזה זה מבט ששלחתי לכם תמונה של הוראות שייט בשמורת הטבע. האי החום הדרום הערבי זה אלוניסוס, שחלק ממנו מוכרז כשמורה, הפסים. האי הבא זה קירה פנגאיה, האי האמצעי, שכל הצלע הצפון מערבית שלו מוכרזת כשמורה, אסור להגון בה, אסור בעצם לשוט קרוב לחוף. אז זה שמורת טבע, וגם המפרץ הדרומי וגם המפרץ הצפוני מותרים להגינה, מותרים לשחייה ומותרים להייקינג. והאי הצפון מזרחי, גיוארה, הוא מוכרז כשמורת טבע, ואסור לדוג בו בטח, ויש עוד כל מיני הוראות קטנות, אני לא רוצה לחטות להם, אבל זה בעצם להצליח לצאת ליוון, ולהרגיש שאני נמצא במרחב מאוד ראשוני, מאוד טבעי של העולם שלנו, וגם לגעת בציוויליזציה וגם לגעת בטבע, יש בזה ערכים מאוד מאוד מיוחדים, וזה בתור ערב אחד בתוך מסע או בתוך יום. אתם יכולים לצאת מאלוניסוס בבוקר, להפליג שעתיים שלוש לקירה פנגאיה, לעגון שם, ובלילה לנחות חזרה באלוניסוס, אם אתם רוצים ציוויליזציה תמיד, ואתם יכולים לעשות לילה, ולהמשיך לחזור לציוויליזציה ביום למחרת. מאוד מעניין. אני משחרר את המצגת, והולך ולוקח אתכם
לתדריך אפקטיבי על הנבילי. בעצם אני עכשיו רוצה להיכנס איתכם למקומות, לטיפים, למסע, ולרדת לרזולוציות הקטנות, שכל מי שבא והצטרף אליי כדי לדעת איך הוא שט, שיהיה לו מזור מלא, והנה אנחנו פה. אז הנה לנו האזור, ואני יוצא קצת out, והנה לנו אתונה, והנה לנו אה, ה- החוף של אתונה, והנה גליפדה, והנה לבריו, והציקלדים, ואני יכול לדמיין אותי לוקח יאכטה ומפליג, האי הזה זה אביה, זה האי השני בגודלו האי השני בגודלו ביוון, הגדול ביותר זה קרטים, אבל שימו לב לאביה הארוך הזה, יש לו פה מעבר עם גשר, ותיאורטית אפשר לעלות ולעבור את המפרץ היפה הזה של אדיפסוס ולהמשיך הלאה, והנה לנו וולוס על כל האיים אשר דיברתי עליהם. בסדר? אז בואו נתחיל בהתחלה כדי שנהיה מאוד סדורים. אנחנו מתחילים בוולוס, אהלן וולוס. וולוס לא עיר קטנה. זה לא עיר סואנת בעולם, אבל זו עיר שיש בה אוניברסיטאות וסטודנטים ונמל ומספנה והמון צ'רטרים שיוצאים מפה, והחיבור של נמל, מרכז סחר, אוניברסיטאות ומרכז תיירות עושה עיר חיה, והסירות שאנחנו נקבל יצאו מכל המזרחים שאתם רואים פה בתמונה יאכטות. הכל מפוצץ בחברות השכרה. מעט יאכטות פרטיות, הרוב להשכרה. וכמו שאתם רואים בתמונה למעלה, מלא מסעדות וסופרים וקניות נוחות ברחוב הראשי, אוקיי, יש פה מדרחוב עם כנסייה ורחבה מהממת ו, אה, ו, וברים ומסעדות וחנויות ונעליים ובגדים וחיים של עיר. זה מקום חמוד להגיע, אז כל מי שמגיע לשם וטס ביום שישי ועושה לילה סבבה, ומי שמגיע ביום שבת, אז הוא יכול להתכונן, מקבלים בדרך כלל הרי את היאכטות אמרנו ב-3, 4, 5, זה השעות הנורמליות. אם מבקשים ומשלמים מראש ב-150 יורו, אפשר לבקש לעשות early check-in, רק חלק מהלקוחות מקבלים את האופציה הזאתי, ואז תקבלו את היאכטה בשתיים. אבל אם לא שילמתי early check-in, אני אקבל את היאכטה מתי שהצוות המקצועי של חברת ההשכרה, שיש להם 7, 8, 10, 40 יאכטות להכין, יגמור להכין וכל אחת תצא במועדה וזמנה, ובשעה 3, 4, 5, לפי חוזה זה עד 5 או 6, תלוי בחברה, היאכטה תימסר. אז אנחנו נקבל את הסירה בטח ב-3, 4, 5, נגיד ממוצע 4, ואני, אם עשיתי קניות מראש, ועליתי על הסירה ולמדתי אותה במשך שעה וחצי, והייתי ענייני, אז תיאורטי ב6:30 אני יכול לשחרר חבלים ולצאת לשוט. ואני אשחרר חבלים ואני אצא לשייט, אני אספר לכם שאם תסתכלו על כל הימה, אז החלק העליון הצפוני הזה קצת עכור. החלק המערבי גם קצת עכור, אל תמשכו מערבה. החלק המזרחי צלול ומדהים. ולאן אני יכול ללכת? בעצם במרחק של 7 מייל, 6-7 מייל, אני יכול ללכת למפרצים הללו. בעצם אני יכול ללכת אל אה, קאטו גאץ ביץ' ולזרוק פה עוגן ולרדת למסעדה פה, וזה אופציה ראשונה. אני יכול לרדת הלאה וללכת למפרצים הללו, אני יכול ללכת לכאן, לזרוק עוגן, אפיסוס
ופשוט לעמוד על עוגן, ואם אתם זוכרים מקודם אמרתי, הימה נהנית ממים שקטים וממטאורולוגיה עדינה, אז אם יצאתי ויש מטאורולוגיה עדינה, והרכיב הוא צפוני, צפון מערבי, ואני זורק עוגן, ואני בסתר רוח, ואני זורק עוגן בעומק 8 מטר ו7 מטר, אז אני עומד בצורה בטוחה לחלוטין, ויכול לרדת לעיירות חוף, נופש, מסעדות שיש, ולעשות לילה ראשון קרוב, וזה במרחק של שעה מנוע. ואם יש לי יותר זמן, ויש לי שעתיים, אז אם אני אמשוך חזק למטה, יש עיירה בשם מילנה, שיש לה מרינה קטנה, אבל בדרך כלל אין מקום. אני פעם קודמת שהייתי פה, זרקתי עוגן כאן, בכניסה לנמל, עוגן חופשי, בלי לקשר לשום מקום. זרקתי 40 מטר, אני אוהב 40 מטר. כשאני מפליג ביוון, רוב ההגינות אני לא עומד על 30 מטר. אצלי ה-40 ללילה על עוגן לבד זה סטארט טוב כדי להיות שקט ובטוח, וכמו הקטמרן הזאתי, עמדתי על עוגן, ראיתי שהוא נעוץ טוב, הייתי בעומק של 8-9 מטר, וירדתי למסעדות והעברנו ככה את הלילה הראשון. עוד האופציות ללילה ראשון, זה האופציות הבאות. מי שיש לו 3 שעות של שייט, והוא מפליג ביוני, יולי, תחילת אוגוסט, יש אור עד 9 בלילה. יצאתם ב6, אתם עד 9, 9:30, יכולים אפילו לצאת עד ממש למפרץ הזה, הגיע קריאקי, ויש פה מזח של 2 מסעדות, שהוא מזח חמוד, שמציע לנו מורינגים של המסעדות, ואוכל מהמם, ו... וזה אירוע מוצלח, מוצלח ביותר, ואנחנו יכולים סתם לזרוק עוגן חופשי אם הגענו מאוחר, ואנחנו לא רוצים להתעסק בכלום, ופה בעומק 7-8 מטר, לזרוק עוגן ולרדת במסעדות עם הדינגי, והנה לנו, פתחנו את כל המסע ביום שבת בלילה. עוד 2 אופציות, זה במפרצים הללו. במפרצים הללו אני יוצא, יש לנו את וולוס, במרחק של 12 מייל, משהו כזה, שעתיים הפלגה, אני יכול להגיע למפרצים הללו, ואני יכול לזרוק עוגן כאן. הגינה קצת יותר קשה, כי זה הגינה ים תיכונית, די מהר נהיה עמוק, ועם הרוח עדינה ונמוכה, אפילו אפשר כאן. אז כל האפשרויות האלה זה אופציות ליציאה קלה ביום הראשון. אני אשתף אתכם שאפילו פעם אחת הגעתי ללילה בקוטס ועיירה קטנה, מסעדת דייגים, טברנה, אני כבר לא זוכר אם נקשרתי למזח או רק עוגן כזה, אבל אפילו זה וזה מוגן לחלוטין. אז ככה אני מזמין אותנו לעשות פתיח, וגם זה טוב לנו ללילה האחרון כל העצות ששמתי לכם. מכאן לאן אני יכול להפליג? בעצם חצי האי פיליון זה כל האצבע הזאת. ואנחנו הולכים לצאת ולהפליג לאורך החלק הדרומי של חצי האי פיליון, והמקום הבא שהוא נוח, מדהים ומייצר הגנה מוחלטת, זה פלטניה. בפלטניה העברתי 3 לילות, היה מסע שחזרתי אליו פעמיים, הילד שלי שכח מברשת שיניים שם, ו... ויש פה גם רציפים שאפשר להיקשר אליהם, וגם הגינה חופשית, וגם למרות שפה בתמונה אנחנו עם 2 ציורים של מסעדות, יש פה איזה 4-5 מסעדות, והגינה מאוד מתוקה ומוגנת. אז אם מישהו יוצא ביום ראשון בבוקר, כי הוא לא הספיק להתארגן בשבת, אז הוא יכול לעשות שחייה פה, ולילה בפלטניה, אז זה ממש גם אפשרות. בואו נמשיך ליעד הבא שלנו. אני הולך לסקיאטוס. אני גם רוצה לסגור איתכם איזשהו הסכם, שאני יודע שלהמון לקוחות מאוד נוח שיש מסלול 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. זה נוח להם כי הם אנשים סדורים. אבל המהות של הימאות הנכונה
זה לדעת שיש אזור ואני מכיר אותו, ואני שט לפי המטאורולוגיה והצוות שלי. ויכול להיות שלצוות לא יהיה נוח כבר ביום הראשון לצאת, וביום שבת בערב לצאת, וצריך לצאת ביום ראשון. ויכול להיות שביום ראשון גם לא יתאים להפליג עד לסקיאטוס, מספיק להפליג עד לפלטניה, ונגיע לסקיאטו בהמשך, ולא נגיע לקיר הפנגאיה, נגיע רק עד לאלוניסוס בסוף. כלומר, כל התוכניות הן פונקציה של מה שהצוות יכול לקחת ומה שאתם רוצים לקחת. עכשיו אני בסקיאטוס. סקיאטוס זה אי שהוא חביב מאוד, אבל הוא לא הפייבוריט של האזור, כי יש בו שדה תעופה, ובעצם עצם זה שיש בו שדה תעופה, זה אומר שיש בו יותר תיירים, והוא קצת יותר יקר, ואם תסתכלו, אז העיר סקיאטוס היא גדולה, יש בה מלונות, יש בה מלא סמטאות, יש בה מלא חנויות שמוכרות שטויות, אז אם אתם רוצים להגיע לסקיאטוס, אפשר לנסות להיכנס למרינה, מאוד קל למצוא מקום פה על המזח או במזח העירוני ביום שני, שלישי, רביעי. בחמישי וראשון, שזה התחנת חזרה וזה התחנת יציאה, יכול להיות יותר עמוס. בגלל שזה עמוס, אוקיי, יש פתרון מעולה. אני מאוד אוהב, זה הפייבוריט שלי לעגון, בין שתי הנקודות הצהובות האלה כאן. ההגינה באזור הזה זו הגינה מוגנת לחלוטין מכל רכיב של צפונית. בעומקים של 6 מטר עד 15 מטר, ממש הגינות קלות. כן, המים פה לא צלולים כי יש עשב על הקרקע. אני מספר לכם כי פעם עזרנו לאיזה זוג פולנים למצוא את העוגן שהם שרשרו אותו החוצה עד הסוף. אז ממש ראינו את כל העשב הזה ושנרקלנו עליו עד שמצאנו את העוגן, וזה היה מאוד מאוד מרגש, ממלא סיפוק, כי זוג הפולנים הזה היה פולנים תפרנים שבשבילהם להוציא עוד 1,000-2,000 יורו על כנס, על אובדן עוגן, היה להם ממש רע והם היו מאושרים. אבל זה ממש קל לעגון פה, והחוף מלא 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 מסעדות, ואתם יכולים לבחור לעשות מה שאתם רוצים. לעגון עם 40 מטר, לראות שהעוגן מחזיק, לעזוב את היאכטה ולרדת למסעדה, מותר לגמרי כי זה חוף שהוא מלא בהגינות, ויאכטה הוגנת במפרט שמותר לעגון בו. אם אתם עוזבים את הסירה עם סימן יום ועם תאורת לילה, ותלכו למסעדה, זה בסדר וזה אחראי. בסדר? האירוע הבא זה יום חדש יבוא, לאן הולכים בסקיאטוס. אני רוצה ללכת רגע למפרצים ולאופציות. אני אספר לכם שהמפרץ האהוב עליי זה המפרץ הזה. המפרץ שנקרא טרולוס, והוא בעצם מפרץ שיושב בין האי הזה, טרולוניסי, בסדר? והאי עצמו, ואני אוהב אותו כי הוא יושב מול 3 טברנות, וכיף תמיד לזרוק עוגן, ולרדת עם הדינגי, ולשתות קפה של יוונים, ובירה מיתוס, ופרפה טעים, ושייק לילדים, וקצת ציזיקי, ונעים מאוד תביא קצת גברוס, ולמה לא תביא גם קצת דגיגוס, ולמה לא תביא גם קצת סופלקי, וגם סלט יווני, והנה ירדנו רק לקפה קטן, והשולחן טעים ונפתח, ונכון זה גוזל קצת זמן, אבל זה זמן טעים, ואפשר להמשיך הלאה. אני ממשיך הלאה מפה, ואני כאן רוצה לומר, כל המפרצים האלה, בגדול הצהובים, הם אפשריים. הירוק זה המומלץ ביותר מבחינת בטיחות השיט. אבל כל המפרצים האלה, אם תעשו עליהם חקירה, אפשר לעגון בהם ולעשות ירידה לחוף, ולייצר הגינות טובות, אוקיי? לי יצא לעגון גם בחלק הזה, וזה נחמד מאוד. אני ממשיך הלאה, אומר לסקיאטוס, סקיאטוס תודה רבה, אני לא מתעניין בחלק הצפוני שלך, כי מבחינתי יש רוחות צפוניות, ונכון שיש מפרצים יפים בצפון, אבל בדרך כלל אפשר להגיע אליהם, אז הם לא עוזרים לי. אני נשאר עם הדרום, ואני הולך לאי הבא סקופולוס, וסקופולוס מציע לי מלא עניין. איזה עניין הוא מציע לי? שימו לב, אני הולך על הסקופולוס, אני הולך להקיף איתכם את סקופולוס. אני מתחיל בלמעלה, לוטרקי. לוטרקי,
עיירה קטנה, כפר, מתוק. לא, לא יכול להגיד עליו שום דבר אלוהי, אבל זה מקום מתוק, מה שאנחנו אוהבים, עם בתים לבנים וגגות אדומים ושתי טברנות, והמיוחד בו זה שתמיד יש מקום לזרוק עוגן בצורה מאוד מוגנת בתוך המרחב הזה. מקום על המזח לא תמיד יהיה, אבל מקום לזרוק עוגן ולרדת לחוף תמיד תמיד יהיה, וזו הגינה מאוד נוחה ואני ממליץ עליה בחום. הכרנו את לוטרקי, הבנו שטוב בה, אני הולך הלאה ואני מראה לכם מקום שלא הייתי בו, אבל הוא אפשרי. יש פה נמל צפוף קטן, כפר קטן, אפשר להגיע אליו. לא ניסיתי אותו, מקום צפוף. הולך הלאה. עכשיו אני לוקח אתכם למה שהראיתי לכם בשקף בתמונה, ואמרתי לכם כמו בקרואטיה וטורקיה, אז הגענו לפנורמוס, ופנורמוס מציע לנו הגינה מיוחדת. מה מיוחד? מיוחד לעגון, ככה במין מפרץ שמוגן משני הצדדים, ואפשר להיקשר אל העצים, אל הסלעים, וככה בכל לילה שתבואו לפה בקיץ, יש איזה 20 סירות שזורקות עוגן ונקשרות. זה קצת קשה בהגינה, כי תמיד הרוח באה ב-45 מעלות לחרטום על דופן שמאל, וצריך לזכור שאני עושה הגינה ים תיכונית, אני קודם שולח את הדינגי עם החבל אל העץ או הסלע, שהם יקשרו, ורק אחרי שהדינגי עם העץ קשר, אני זורק עוגן ומפליג אליו אחורה, שבעצם העוגן נפרס, ואני רץ אחורה הכי מהר שאני יכול, אפילו חכם שחרר עם קלאץ', כי אני מתחיל בעומק 15-20 מטר, אז אני צריך לשחרר לפני הזמן אם אני רוצה 40 מטר במים אפקטיבי. אני משחרר רחוק ורץ רץ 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 ישר אל הדינגי שכבר החבל שלה קשור לסלע, ואז אני מתחבר לסלע והרוח אמרנו באה על דופן שמאל ומותח את העוגן, ואם יש לי מדופן שמאל חבל ירכתיים שמאלי ועוגן, גמרתי. בסדר? וגם יש את השיטה של העצלנים, עשיתי את זה עם ענת והילדים, כשבעצם לא היה לי צוות להוציא עם הדינגי, אז באתי לאיזה יאכטה של מקומי שכבר הגן לפניי, וביקשתי ממנו רשות להיקשר אליו, זמנית. אמרתי לו, באתי לידו עם היאכטה, אמרתי לו, אני רוצה להיקשר אליך, בשביל ממך לצאת אחרי זה ולקשור לחוף. ואז אני מתנתק. וכך היה, זרקתי עוגן, פרסתי אחורה, עם פנדרים, נקשרתי אליו, ואחרי שאני קשור עם העוגן, הוצאתי את הדינגי, יצאתי לסלע, חבל הסלע, חבל היאכטה, אמרתי לסירה שעזרה לי תודה רבה, שחררתי ממנו את החבלים, נפלתי מהרוח, הוצאתי חבל שני, שלום על ישראל. בסדר? זו שיטה שעשיתי אותה כמה פעמים, היא טובה בצוות קצר. עזבנו את פנורמוס ועברתי לפינה הזאתי. בפינה הזאת אני ממליץ מאוד לקפוץ למפרץ הזה, לימינרי, יש פה מפרץ צלול, מים טורקיז, חוף עם מסעדה עם בריכה, עם שייקים, עם ביט כזה, עם אווירה שמחה, עם מסעדה יקרה וטעימה, וזה אחלה עצירת צהריים, ואם הצהריים מתפתח לארוחת ערב, יאללה תשנו פה גם מקום מתוק, בטבע. עזבתי את זה ואני הולך הלאה, דילגתי על הגינה פה, גם פה יש משהו, לא הייתי אבל זה נראה לי פחות מוגן, בסדר? יש פה משהו, ויש פה גם מזח, אולי אפשר הגינה ים תיכונית, בטח יש פה גם מעבורת, אני רואה סימן למעבורת, ואני אלך הלאה ואני מגיע ל... אה, ל... למפרץ הזה, שהוא גם מציע את אותם אפקטים של מים צלולים וירידה למסעדה, חמוד מאוד. הולך להיילייט, ההיילייט זה העיר סקופולוס. העיר סקופולוס זאת עיר גדולה, אבל לא גדולה מדי, ולא רועשת כמו
סקיאטוס. אז זו עיר שוקקת וחיה. מגיעות אליה מעבורות, מגיעים תיירים, יש מסה אנושית נחמד. זה אומר שבלילה כל הרחוב הזה מלא טברנות, מלא מסעדות, חיי לילה. המקום שוקק ברעשים של חיים וברים ורעשים של ברים עד 3-4 בלילה. ולפעמים עד 5. ובשבע, יש פה איזה 4 כנסיות שעולים על ההר, אני התעוררתי בשבע, 6:30, התחלתי ללכת לטייל ולעלות על ההר ככה. ובשבע שמעתי מלא כנסיות, כאילו נזירים שקיללו את כל התיירים בלילה, נקמו בהם בבוקר, והתקרבתי לכנסייה ורציתי לראות את הפעמונים. ראיתי 3 נזירים מבוגרים קופצים על החבלים באמוק, ומחזירים לכל התיירים שהשתוללו בלילה את הקדושה של המקום, והממשק הזה של קדושה ושל פעמונים ושל הר ושל אסתטיקה של נוף ושל לילה מלא בילויים, עשה לי בוקר של התעוררות לסקופולוס המהממת. סקופולוס זה מקום מהמם, הייתי בו 2-3 והתמוגגתי, בסדר? על הרציף, מלא תחנות מים, מלא תחנות חשמל. החיסרון היחידי של סקופולוס, הנמל לא צלול, אי אפשר ליהנות מהגינה ממים צלולים. אז זה החיסרון. מספרים שבאי סקופולוס, פה למעלה, בכנסייה, ובחוף פה צילמו את מממיה, ואני לא יצא לי ללמוד ולראות את הסרט, אז אני רק זורק את אשר זרקו לי חזרה אליכם. תלמדו ותבטאו אהבות לסרטים פה. אני אמשיך הלאה ואלך ישר לאלוניסוס. מה נאמר על אלוניסוס? שם יפה, קודם כל. ב', הבירה של אלוניסוס, השם שלה פטיטירי, והנמל שלה, להבדיל מסקופולוס, כולו צלול, פה בחוף, ממש בתוך הנמל, שחיתי עם הילדים שלי, פעמיים, כלומר זה ממש מזמין ללכת, לאכול גלידה, לשבת במסעדה, וללכת ולשחות פה בחוף, ממש מזמין. אז זו העיר בירה פטיטירי, וזה לילה נחמד ומובטח. יש קצת פחות מקום מאשר בסקופולוס, צריך להגיע קצת יותר מוקדם, מקסימום לזרוק עוגן פה. יש מין נמל ישן טבעי שנמצא פה, לא פשוט להיקשר, אז אם אנחנו רוצים את פטיטירי, פשוט להגיע לפה בשעה 4-5, לא להגיע מאוחר מדי. הבנו את פטיטירי, ומפטיטירי אני הולך הלאה להסביר את הסיפור של אלוניסוס. כל המפרצים האלה, גני עדן, פשוט כולם. אני לא יכול להגיד לכם, לכו לזה, כי הייתי באיזה 5 מהם. פה אני רואה בויות, אפילו אפשר להיקשר לבויות ולרדת למסעדה. יש פה תמיד מסעדה קטנה עם מוזיקה ומלא מיתרוס וצעירים ואנשים, וכנ"ל פה, אני זוכר שפה היה גם ביט כזה של אווירת מסיבות, ואני זוכר שפה הייתי פה שמתי לכם תמונות שאני עם המשפחה בתוך הטורקיזים, nowhere, אין פה אפילו מסעדה, מהמם, וככה אפשר להתפתח. ככה אלוניסוס. מה עוד יש באלוניסוס? יש מקום עם המון תהילה. סטני נאבי. סטני נאבי מפרץ עם 3 מסעדות, אבל מהר מאוד נגמר המקום פה, אז או שמגיעים מוקדם, או שעושים הגינה ים תיכונית לצלע השנייה. סטני נאבי, אם מישהו רוצה להגיע מוקדם יותר. אני לא מעריץ ומצודד גדול של המקום, כי הוא מחייב אותי על המוקדם וזה מלחיץ אותי. אני הולך ומראה לכם עוד כמה. באים ממול, יש אין סוף מפרצים של nowhere, שאני הייתי רוצה בהפלגה שאמרתי לכם תבואו לשבועיים להיות בהם. לא הצלחתי להיות בכולם, מלא אופציות, קלות, בסדר? ועכשיו הבנו את אלוניסוס, ואני הולך מאלוניסוס
ישר לנשיונל מרין פארק ועולה לקירה פנגאיה. כל הצלע הזאת הראיתי לכם היא שמורת טבע. לא הוגנים, לא שוחים, נותנים לדגיגים להתרבות ולעשות את שלהם. אנחנו יכולים לבוא למפרץ הצפוני ולהיכנס פה, יש עומק 4 מטר מספק, ולהגיע לנוהוור הזה ולנוהוור הזה ו... וליהנות מאוד מאוד. אנחנו יכולים ללכת לחלק הדרומי ולעגון פה בטורקיז הכי גדול שיש בעולם, ולעשות פה לילה ולשחות, ואפשר גם פה אותו דבר. הכי צלול, הכי יפה, הכי טהור, הכי טבע שיש בעולם. אם יש לנו נפש שרוצה להתחבר לאלוהות הנזירית, אז אפשר ללכת מסביב, לזרוק עוגן פה ולעלות אל הכמרים שיש כאן. נראה לי שהם מקבלים רק גברים בלבוש אדוק. אבל יש באזור יש המון נזירים והמון מנזרים, וזה חלק מהתרבות של יוון וחשוב להכיר אותה. גם האי גיווארה וגם פיפירי הם שמורות טבע מוחלטות, אפשר להפליג מסביב, אי אפשר לעגון. בסדר? אז זה קצה השמורות טבע, וזה ממש ממש מיוחד, וזה הרצף. עכשיו, אם אנחנו הפלגנו לאלוניסוס ובא לנו טבע, אנחנו יכולים גם ללכת לאי הזה, סקנצורה, ולפגוש את הטבע שלו. ואם היה לנו שבועיים או שבוע ואני נועז בהפלגוז, אז 40 מייל מאלוניסוס יש לנו את סקירוס, ובסקירוס יש את הנמל המסודר של סקירוס, שאני יכול להגיע, להיקשר ולעשות nowhere לצד קצת חיים, ואיש שהוא כבר בצפון הציקלדים, והוא סוגר לנו את המרחב של הים הספורדי. אז אלו הם הספורדים. אם אני רוצה רגע להגדיל ולקלוט את כל המרחב, אז יש למרחב הזה להציע יותר. אם אתם לוקחים יחטה לחודש, אולי אתם רוצים לעלות למעלה לאצבעות של חלדיקיקי, ואני רק רוצה לספר שהאצבע המזרחית, הצפון מזרחית, זו אצבע שהיא ארץ הנזירים. יש בה המון מנזרים, רק גברים בתיאום ומילוי טפסים מראש, כמה חודשים יכולים להיכנס. אז זה מין אנקדוטה, אבל האצבע האמצעית זו האצבע היפה של חלדיקיקי, אינסוף מפרצים, כמה נמלים, מסעדות, מלונות, ואם אנחנו מדברים על השראה לרעיונות טיוליים, אז אם טסנו לסלוניקי, פה האולימפוס, אולי אפשר לעשות טרק של יום באולימפוס, את זה יצא לי לעשות, אבל גם פגשתי אימא עם שני בנים שלקחה אותם לטיול גיל 13 בטרק של 3 ימים באולימפוס, אז זה טרק למתקדמים. ואם אנחנו בהשראה, אז אולי גם אפשר לנסוע למקדשים התלויים ומטאורה ולטייל בכלל בצפון. אז כל הדברים האלה יכולים להתחבר, שאם יצאתי להפלגה בוולוס, אני יכול לתת איזשהו טיול קטן של 4-5 ימים שבוע בצפון יוון, וצפון יוון מהמם ומיוחד, ונורא חשוב לחבר את יוון לתוך החוויה הימית שלנו, זה ממש מעצים. ואני אלך להדק ולסיים לכם את המסע. אז אתם רוצים שאני אפרוס לכם ימים, איך מפליגים, לאן, ביום 1, ביום 2, ביום 3, ביום 4, אני פורס, אבל תזכרו שזה סקיצה, כי אפשר לעשות מה שאתם רוצים.
אז אנחנו יכולים לצאת מוולוס ביום שבת, ולעגון במפרצים פה בלילה. ואנחנו יכולים ביום ראשון בבוקר לצאת ולישון בפנורמוס, או במפרץ הזה של סקיאטוס. יותר קל במפרץ של סקיאטוס, ואם הפלגתי לסקיאטוס ואני ביום ראשון בלילה פה, אני יכול ביום ראשון בצהריים לרחוץ במפרץ המהמם הזה, ובלילה לעשות את פריטיטי, ולמחרת אני יכול לשחות במפרץ המהמם הזה או הזה, ולעשות לילה בקירה פנגאיה. ואם נספור, אז היה לי יום שבת למוצא ימה, יום ראשון לסקיאטוס, יום שני שלחתי אתכם לפריטיטי, יום שלישי אנחנו ישנים בקירה פנגאיה. נשאר לנו עוד 2 לילות ו3 ימי הפלגה. אנחנו יכולים להפליג עוד פעם לשחייה באחד המפרצים המהממים, או פה או פה, ולילה יום רביעי בסקופולוס, ויום חמישי אנחנו יכולים לתת עוד מפרץ יפה לשחייה, אולי כאן, ולילה בלוטרקי, או לילה בפלטניה. ביום שישי צריך לחזור. אם ישנתי בפלטניה, יש לנו 30 מייל לחזור, 27 מייל. אז זה לצאת ב8 בבוקר וקצת מנוע, או להרים מפרשים, לשוט, ואז קצת לזרוק עוגן לרחצה האחרונה, עולים עולים עולים, וב4 חוזרים. אז זה היה שבוע שהספקנו לעשות הכל, שבוע עמוס. אם אני עם ילדים ועם אורחים ואני בקצב נמוך, אז קלה קלות. אנחנו יכולים לצאת מוולוס ולעשות לילה עדין פה, ולמחרת לילה בסקיאטוס. ואנחנו למחרת יכולים לעשות מפרץ חמוד ולילה בסקופולוס, זה יום שני. יום שלישי אנחנו יכולים לעשות מפרץ ולילה בסטנינבי, או לילה בפרטיטי, וביום רביעי אפשר לילה במפרץ חמוד ולילה בלוטרקי, ויום חמישי עוד הפעם פלטניה, ושישי חזרנו. אז אני אחליט אם אני מושך לקיר פנגאיה, כן או לא, פונקציה של מה מתאים למשפחה. ותזכרו שהמקום המתוק הזה לא אמור להיות ההפלגה היחידה שאתם שתים בו. זה גן עדן לשייט, שכמו שהמגרש של אתונה זה מגרש שחוזרים ומפליגים בו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, 5-6 פעמים בחיים מותר לגמרי, וגם בלפקדה 4-5 פעמים בחיים מותר לגמרי, וגם במרחב הזה של הספורדים, אם לכם זה פעם ראשונה, אז אתם הולכים לגלות ולהתאהב, אה, ו, וכל הישראלים מפליגים שם ואומרים, אני חייב לקנות בית, אז עוד אפילו
יש כמה שקונים, ואני יכול לתת לכם נימוקים למה לא כדאי, אבל גם אני שמעתי על כאלה שקנו ומאושרים ולמדו יוונית ומגדלים גינות ירק, וזה מרחיב להם את הלב, אז כל אחד והאהבות שלו, ואני מאוד אוהב את הספורדים, ותיגשו לפה עם כל הימאות האמיתית, כי זה דורש קצת ימאות ונותן מלא ערכים. אז זהו, המון המון תודה לכולם, ואני זמין בטלפון לשאלות, אה, להכוונות, אני עם 050 85 אה, תוכלו לפנות אליי אם אתם צריכים יכטות, רוצים שאני אעזור לכם למצוא, להתלבט, לבחור ולקחת, אז דרך הים מזכירה יכטות באזור, גם אני, גם הילה, אה, עמנואל מזכירה יכטות עם צוות, איי-אנד, לפעמים רק עם סקיפר, וזה גם מאוד מאוד נחמד ליהנות מהשירותים שעמנואל שחזרה אלינו לדרך הים ופתחה חברת בת של דרך הים שנקראת מריס אנד מנו, מציעה לנו חוויות חלופיות, היא גם לעזור ולתמוך ולתת עצות, וזהו, כולנו בשבילכם, המון תודה וביי ביי ביי ביי.